בוקר אחד זה קרה. מקבל מחבר הודעה, יעקב עבר תאונה, בוכה לא מבין מה אירע. תפילות ותפילות על הרע, בחיות אל האל שברע. מנסה להכיר מציאות, לא מבין מי עשה פה טעות, פה טעות. אני לא מבין כבר למה ממנו הלכת לתמיד, מביט עלינו מעלה, מגן עלינו כמו תמיד. אני לא מבין כבר למה ממנו הלכת לתמיד, מביט עלינו מלמעלה, מגן עלינו כמו תמיד. חודשיים אחרי האסון, חושב שיעקב חסון, שעוד מעט הוא מתעורר ומשלים לכולם תחסר. אני לא מבין כבר למה ממנו הלכת לתמיד, מביט עלינו מלמעלה, מגן עלינו כמו תמיד. אני מביט עלינו מלמעלה, מגן עלינו כמו תמיד.